זו זכות גדולה, זו זכות גדולה שלנו, וזו זכות גדולה, ואני מקווה מאוד שבמדינה שלנו ידעו למתן את העקומה הזאת של הקורונה, כמו שידענו לעשות, ואנחנו מדינה באמת שפתחה את פניה בפני הכדורגל, והקהל של הכדורגל, אנחנו נהנים כשהאצטדיונים מלאים, והערב האצטדיון מבחינתי הוא כמעט מלא, ואני חושב שזה... ממשיכים אנשים לזרוק פנימה. וזה עוד כבוד לכדורגל, וזה עוד כבוד לקהל הישראלי שכל כך אוהב את הכדורגל.